אני זוכר שנסעתי לאיטליה אחרי הצבא לשמונה חודשים עם מטרה להחליט אם זה מה שאני רוצה להיות שאני אהיה גדול, וחשבתי על זה בצורה מאוד רציונלית, אם ככה רשמתי לי בעד ונגד כמעט, ואז הבנתי שפשוט זהו, זה לא עניין של החלטה, זה עניין של לקבל, כי אני כבר נגן מנדולינה. נולדתי בבאר שבע, שם גם התחלתי לנגן מנדולינה, הצטרפתי לתזמורת הנוער של באר שבע, תזמורת מנדולינות, שם בעצם גדלתי בקונסרבטוריום העירוני בבאר שבע מבחינה מוזיקלית. כשהייתי קטן, היה לי שכן שניגן מנדולינה, יקי ראובן, נגן מנדולינה נפלא. מגיל שלוש אני גר בשכנות איתו, והוא התחיל, יותר גדול ממני, התחיל לנגן לפניי. כשהגעתי לגיל של קארטה וקרמיקה וחוג מוזיקה, אמרתי, אני רוצה מנדולינה כמו יקי. רק כשיצאתי מבאר שבע, אני הגעתי לאקדמיה למוזיקה, ואחרי זה לחול, ושואלים אותי, אז מה אתה עושה? אני מוזיקאי, ומה אתה מנגן? מנדולינה. ומה אתה מנגן באמת? זה כיף לנגן על כלי שלא כולם מנגנים אותו, ושהוא לא כל כך פופולרי, וזה מה שאלוהים שם לי בידיים. מי אמר שאין לו חוש הומור? אתה לא תאמין שזה אותו בן אדם, אני חושב. אני שומע המון המון סוגים של מוזיקה, זה גם בא בתקופות. אני עכשיו מאוד ב-into מוזיקה ברזילאית, משום מה, אבל הרבה מוזיקת עולם. אני לומד המון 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 ממוזיקת עולם, מוזיקה של תרבויות שונות, וגם הרבה פופ ורוק. לא הרבה, זה משהו כזה, איזה מנדולינה חדשה אולי, לא... איזה משהו בשמיים, לא צריך שד בשביל המשאלות שלי, באמת. שש סונטות ופרטיטות של באך, זה כמו תורה. אלה יצירות שאני מנגן כבר 20 שנה, אני חושב, תמיד, בכל קונצרט שאני מנגן את היצירות האלה, את הסונטות והפרטיטות של באך, יש משהו שמפתיע אותי קצת. לא הרבה מלחינים כתבו למנדולינה. המלחינים הגדולים כמו באך ולאחר מכן ברהמס, שופן, אף אחד מהם לא כתב מוזיקה מקורית למנדולינה. ועובדים על לתקן את זה עכשיו. זה משהו שאני אוהב ושאני מרגיש שמאוד מאוד חשוב לעשות, להזמין יצירות חדשות ממלחינים, בעצם לתקן את העיוות ההיסטורי הזה שאין רפרטואר למנדולינות, כך ש... בעוד 100 שנה ברעיונות לקונצרט, לסדרת הקונצרטים של המוזיאון, תראיין נגן מנדולינה והוא יגיד, יש המון רפרטואר למנדולינה.